למה, כלומר, למה הדבר הזה ולמה לא סוגרים ולמה אין תוכניות? ראינו התחלה של איזו תוכנית כוללת והתייחסות אחרי אירועי אוקטובר 2000 והמלצות למיניהם, והוקמו ועדות למיניהם, ונכון להיום הרבה מאוד מההמלצות נשארו בגדר כריכה, אבל עם הרבה מאוד עמודים שלא מתייחסים אליהם. אבל אני הרי גם אדם אופטימי באופן כללי ולא רק מסתכלת על החצי הכוס הריקה. אני חושבת שבהחלט תחום אחד שאולי מתחיל לבשר התחלה של שינוי ולקראת אולי יותר דמוקרטיה ויותר שוויון, הנושא של באמת העסקי, ואני אומרת יש לנו הזדמנות כאן. יש לנו הזדמנות של אינטרסים, הצלבה של אינטרסים מסוימים בתחומים הכלכליים. אני לא אגיד איפה ומספרים מבחינת מה אחוז המשכילים ומה אחוז העובדים ואפליית השוק. גם אני, נדיה חילו, במקום שאני נמצאת כנציגה של מפלגת עבודה, חברת כנסת לשעבר, גם אני אישית נתקלתי, אני ומשפחתי, ואני מדברת לא במהלך השנים, אלא גם בתקופות האחרונות, גם בדעות הקדומות וגם באפליה וגם באפלייתי, וגם זה בהשוואה לתחומים אחרים. ופעם יהיה לי הזדמנות, מלכיאור עכשיו פשוט יפסיק אותי, אני גם אספר, כלומר, מה באופן אישי, כלומר, בגלל כל המתח הזה של דמוקרטיה, יהדות, ואני לא שייכת לקבוצה של היהדות, אני כן שייכת לקבוצה של הדמוקרטיה, ואיך פותרים את זה בתפיסה פלורליסטית, יכול להיות שזה פתרון ביניים, שזה כן יכול לתת את הביטוי. ולכן אני אומרת, התחום העסקי היום, לדעתי, וכל הנושא של החדרת התפיסה של ה-diversity employment והרווחיות, ואני אומרת, אני כן מאמינה שבתחום הזה, בשילוב של האוכלוסייה הצעירה הערבית, ש30% ובחלקים מאזורים זה כמעט 35 ו-40%, אנחנו מדברים על מתחת לגיל 20, כלומר מבחינה דמוגרפית, תראו איזה מסה, שהם בעצם רובם לא משולבים או מתקשים גם בהשכלה גבוהה וגם בשוק העבודה, זה אחד התחומים שהוא ווין ווין, שהוא ווין ווין גם לכלכלת מדינת ישראל, והנתונים שהוצגו השבוע בכנס מאוד גדול שהיה באוניברסיטת תל אביב, הראו את זה, והנתונים הובאו על ידי בכירי האוצר, תחזיות עתידיות שרק מראות באמת שהצמיחה יכולה להיות, צמיחה כלכלית של מדינת ישראל יכולה להתקיים רק בשילוב האוכלוסייה הערבית, כמובן החרדית, אני עוסקת בערבית ונשים ערביות, ואז גם, יש גם את הרווח הזה של להוציא ממעגל העוני ולשפר את מצבם של ערביי ישראל, ש60% היום חיים מתחת לקו העוני, כשאני לא רוצה לדבר על הילדים שם, שזה 6/3, כיהנתי כיושבת ראש הוועדה לזכויות הילד בכנסת, ומדי בשבוע ראינו את הנתונים ואת הקושי, במיוחד שמדובר על האוכלוסייה הרוחבית של הילדים. ולכן אני אומרת, צריך לראות את ההזדמנות, זה אחת ההזדמנויות. זאת אחת ההזדמנויות. ואני אומרת, אני כאן נמצאת, כלומר, אני יותר במעגלים האלה נמצאת, כשאני מאמינה שהמעגל שהוצג פה מבחינת תפיסה ערכית, ככל שהמעגל הזה יהיו יותר ויותר אנשים, הוא בעצם יקריב גם על המעגלים של הפרקטיקה היומיומית והאקטואליה במציאת פתרון למדינה שהיא יותר דמוקרטית, שתיתן גם לי ביטוי כנדיה וגם לקבוצה שאני שייכת אליה, פשוט חיים יותר טובים, שוויוניים ובלי פערים כל כך גדולים. תודה רבה. בבקשה. תודה רבה לכם. אני רוצה לומר ששמעתי לצערי רק את החלק האחרון של דברי חברנו יוסף ארגסי, ואני מוכרח לומר שזה לגמרי לא פשוט ולא חשוב איך לקרוא, כן חשוב. חשוב מי אנחנו, חשוב לומר שיש מקום להסתייגות רבתי מדרך אחרת שהיא דרך יהודית. ואני אומר לכם שזה לא התחלה, ראשית היישוב העברי היה מרידה ביהדות, מרידה באורח החיים היהודי, כשבאו החלוצים, קצת יותר מאוחר, הם הוסיפו לזה ממד ברור מאוד, הם קראו לעצמם חלוץ, מפני שהיה ברור להם שיש מחנה גדול
מעבר לים או באיזשהו מקום, והוא רק מחכה על המזוודות, לבוא הנה, אנחנו נכשיר את הקרקע והם כולם יבואו. וזה כידוע לכולנו לא התגשם, ומי שהיה אמור להיות הממשיך של היישוב העברי, שבא לידי הביטוי של הדמוקרטיה בו, והרצון להיות בסיסמה ברורה מאוד של עם ככל העמים. הביטוי הזה בא לשיאו בהכרזת העצמאות. החלק של ההכרזה, לא המבוא שהוא באמת גם לא משנה שום דבר בשום מסמך בינלאומי, אבל ההכרזה עצמה כולה נוטפת דמוקרטיה ברורה מאוד, נוסדת מדינה דמוקרטית. יש שם אזכור אחד של יהודים שהמדינה תהיה פתוחה לעליית יהודים. לא איסור על עלייה של לא יהודים. אין שום איסור, כפי שאלי ישי מפרש את זה שאם יש מישהו שהוא לא יהודי אז אין לו מקום. זה לא נכון. זה פשוט לא היה דבר כזה, הוא אחר באמת. וגם כל האופי של היישוב היה אחר. למשל, כל עניין המקצועות שיהודים לא עסקו בהם, כגון עבודת אדמה, או החרש והמסגר, או התארגנויות לקבוצות מחתרתיות שהיו כאלה אחדות. ואני יכול לומר לכם דבר שראה את זה איתמר בן זוהר, אני חושב שהוא איננו כאן, הוא אמר דבר יפה מאוד, הוא אמר, אכן, כל החגים היו בתאריך של החגים היהודים, אבל האופי של החגים היה לחלוטין שונה. כל אחד את הדבר הפשוט ביותר, כמו ט"ו בשבט, שהוא אכילת פירות יבשים אצל היהודים בארצותיהם, והוא נהפך לחג הנטיעות. חג נטיעות זה כל יושבי הארץ. לא צריך להיות בעל אמונה כלשהי כדי לנטוע עצים. או תחשבו על החנוכה, שזה היה נס פח השמן. אבל ביישוב העברי החנוכה זה היה מרד לאומי, להיות עצמאיים. דבר משהו לחלוטין אחר. או אפילו השם הפשוט ביותר, חג האביב ולא חג הפסח. וכל ההגדות שהיו ונכתבו בעיקר בקיבוצים, וההגדות האלה באו בתור מחאה על ההגדה של פסח. לא זה, אנחנו לא חוגגים את פסח כדי לזכור את יציאת מצרים. לא היה ולא נברא. עכשיו יש פה אביב, ואנחנו שמחים לבוא האביב, וכך בכל שנה. לא דבר שצריך לחדש אותו. אני יכול עוד לומר שבשיאה, אמרתי, הייתה הכרזה על המדינה, שהיא הכרזה של מדינה דמוקרטית, באופן ברור. אבל לצערי הרב, באו רוחות אחרות אחרי שישראל התקבלה לאו"ם. החטא הראשון שהיה של ישראל, לצערי אי אפשר להכחיד אותו, זה שיש שני סוגים של אזרחים לפי החוק. יש אזרח מכוח שבות ויש אזרח מכוח ישיבה. אזרח מכוח ישיבה זהו האזרח הנורמלי. כל מדינה בעולם האזרח הוא מכוח ישיבה. ופה עשו עוד עוול אחד יותר מאוחר, כשלחוק הזה, שאחד מאלו, זה היה ביטוי של חוק השבות, הוסיפו שכל מי שנולד בארץ לפני הקמת המדינה, דינו כדין עולה חדש. איזה מין דבר זה? אני צריך אותם שיגידו לי שאני אזרח, יעניקו לי טובות בזה? אני אזרח מפני מה זה? זה אין שום סיבה אחרת. זה המצב הכי פשוט. אבל אני צריך לומר לכם, אני אם ככה חושב שיש פה מחלוקת עצומה, מפני שהייתה מרידה בקהילה היהודית. אני לא רוצה לספר לכם על אליעזר בן יהודה שהקהילה רדפה אותו, הקשינה עליו, הושיבה אותו בבית הסוהר, מפני שהוא דיבר על לאומיות אזרחית, בדיוק על מה שאנחנו מדברים היום. והקהילה הזאת, בשנים האחרונות, הולכת ומתחזקת. כאילו באמת יש פה
קהילה יהודית, זאת המדינה, הם אפילו עושים עוד דברים שממש הדת לא תאמין, לוקחים מצוות של הדת היהודית והופכים את המצוות לחוקי מדינה. המדינה זה לא היהודים, המדינה זה אזרחי ישראל, זאתי המדינה. ואיך אתה יכול להתחיל לקחת חוקים ליצור חוקים שהם נולדים מהמצוות. אני אתן לכם רק דוגמה אחת. הדוגמה היא, יש חוק כל כך יפה סוציאלי שכולם קיבלו אותו. אני זוכר יפה מאוד, עוד הייתה אז השומר הצעיר בכל המפלגות השמאליות שביטאו את הלך רוח הקיבוצים,